כמו שאתה אומר, יש דברים שרציתי לומר, ועדיף לעשות את זה פנים אל מול פנים. היום החלטתי שאתה תשים מסורה בטקס האחרון. אנחנו כולנו נמצאים כאן לכבודך היום. כמו שאתה אומר, יש דברים שרציתי לומר, ועדיף לעשות את זה פנים אל מול פנים. היום החלטתי שאתה תשים מסורה בטקס האחרון.